מוגרבי בצד שמאל, הכדור הולך אליו. משומר על מוגרבי. עדיין מוגרבי. צ'רן נכנס, והכדור בפנים! אחמד סבא עושה 1-0 למכבי נתניה בדקה ה-24, השמיני העונה של סבא, שמסיים בצורה נהדרת התקפה מושלמת של מכבי נתניה, התקפה שכולה פירס מוגרבי. אנחנו רואים אותו מחזיק בכדור ושואלים מתי הוא ישחרר, מתי הוא ימסור. אז הנה הוא עשה את זה בעיתוי מושלם, וצ'רן עם כדור הרוחב, וסבא עם הדחיקה, ומכבי נתניה עולה כאן ליתרון. כן, אז קודם כל בישול מסוים של צ'רן, הוא מכניס כדור תוך כדי סיבוב, הכדור של מוגרבי כאן זה לא מסירה, הוא ניסה לשחות עבירה שלא הייתה.